ערב טוב, ילדים, חתנים ונכדים מתוקים שלי, מטוקיו, קריית אונו ואילת. אני מצרף לכם אלבום נוסף של השנה האחרונה, שבו גדלנו בשנה. האלבום מחבר בינינו, למרות המרחק הרב. אני מאחל לכולם חג שמח, שיהיה לכולנו שלום, והחטופים יחזרו בשלום. אוהב אתכם, סבא משה. בסוף האלבום יש עוד סרטון אחד קטן מהאלפים האיטלקיים. שיהיה לכם שוב חג שמח ונחת.